בסוף נדמה לי מזל שכל השעות האחרונות אנחנו בסוף מתעסקים הרבה באוויר חם ובכל מיני איומים והצהרות והכחשות, כמו שיובל כאן הזכיר מקודם. כן קרוונים, לא קרוונים, הם יוכנסו היום, מחר, עוד שבוע, מה זה משנה? בסוף יש בהסכם הכנסה של קרוונים וכלים כבדים. מדינת ישראל כבר הסכימה לזה, ולכן כל ההכחשות של דובר ראש הממשלה אנחנו רואים את התמונות האלה, זה נכנס היום? מה, אפשר להסתיר את זה? התמונות שכרגע רואים על המסך אלה תמונות מהצד המצרי של מעבר רפיח. זאת אומרת, הקרוונים האלה והכלים הכבדים האלה עדיין במצרים. אבל זה בכלל לא משנה. הם יעברו תכף לשטח ישראל, יעברו בידוק, ובסוף הם ייכנסו לשטח רצועת עזה. אבל זה לא דברים שאפשר להסתיר. אז מה ההכחשה הזאת? הרי, אתה יודע... ברור, ואני חושב שזה, באמת לא ברור לי למה ההכחשה הזאת, כי בסוף הרי זה עניין של זמן, עד שאנחנו נראה את אותם קרוונים בדיוק שראינו מקודם על המסך, ואת אותם כלים כבדים, נכנסים לרצועת עזה. מה שתמוה זה שישראל כבר נתנה את ההסכמה שלה לזה שזה יקרה. אז דובר ראש הממשלה טוען שזה לא יקרה דרך מעבר רפיח, אז זה יהיה דרך כרם שלום, או שזה יהיה דרך מעבר אחר כלשהו. זה בכלל לא משנה, זה כל השיח הזה הוא בעיניי פשוט עיסוק בדברים הלא חשובים. אז בוא רגע, כן...